כתוב בגמרא שמאבון גזל קשה מאוד להימלט. זה לאו דווקא, אבון גזל זה לאו דווקא שולחים וגונבים ממון בהדיה. אלא הרבה פעמים אנחנו עושים טעויות במכוון או שלא במכוון, במודע או שלא במודע. אנחנו עושים טעויות ולמעשה אנחנו לוקחים ממון שלא מגיע לנו. אומר רבי נחמן, איך מתקנים את כל הממון שמן הסתם את רוב המקרים האלה אנחנו לא זוכרים? בעודה שאנחנו לא נמצאים במצב שאנחנו גם יכולים להחזיר את הממון הזה. איך אנחנו יכולים לתקן את כל מה שעשינו לא בסדר בעניין של ממון? אומר דבר נפלא, אומר שאדם משתדל לתת צדקה לפי יכולתו, שזה יהיה לטובת צרכי הרבים. כאשר אדם נותן צדקה שהיא לטובת צרכי הרבים, על ידי זה הוא מתקן את ממון הגזל שיש בידו. לכן, לחפש את ההזדמנות, לחפש את המקום, שיש דברים שהרבים צריכים להם, ולהשתדל לתת שם צדקה, מעשרות צדקה, על ידי זה מתקנים את אבון הגזל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.